נתחיל. שלום לכולם, כאן די דוגקס, ערוץ חדש ביוטיוב. כן, אנחנו פותחים ערוץ חדש. אנחנו נראה לכם סרטונים על מיינקראפט ו-AVA. אנחנו התלבטנו על AVA, אבל נראה לי שעדיין נראה AVA. וכאן איתי זה דניאל, תגיד שלום. שלום. כן, הוא יופיע איתנו בסרטונים הבאים, ואני מקווה שתעשו לנו סאבסקרייב ולייק, ואפשר גם קומנט, כי אנחנו גם צריכים מעצב. אתם רואים, כמו שאתם רואים, אין לנו פתיחה, וזה ממש קשה לעשות פתיחה, כי אני עדיין לא יודע כלום, אני לא יודע בווגאס, בתוכנות הקלטה וכל התוכנות האלה, שעם הפוטושופ קשה לי ממש, אני לא מבין, אני צריך ללמוד. אז אם מישהו יכול לעזור לנו, בבקשה, לערוץ של המתחילים, בבקשה, תעזרו לנו. כן, אני משתמש בקלאונפיש ובנדיקאם, למה בנדיקאם זה תוכנה חרא, אבל בינתיים אני לא רוצה לקנות תוכנה מקצועית, אז אני משתמש בבנדיקאם שישמעו אותי. כן, אני יכול להביא את הכל, אבל אני לא אעשה את זה כי אנחנו חשבנו שזה לא כדאי, אוקיי? אז אולי יהיו פרקים כאלה שאני אעשה, כאילו לצחוקים וכל זה, אבל לא משנה. קיצר, אז זה מה שאנחנו נעשה. כן, דוגקס, אנחנו נעלה סרטונים בקרוב מאוד. כן. ויש לך משהו להוסיף, דניאל? כן, שאנחנו נשתדל להוציא סרטונים יום, אנחנו נשתדל ממש, כן. כי ממש אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לעזור לכם בדברים כמו במיינקראפט או ב-AVA, לפי כאילו מה שאתם רוצים. אוקיי, זהו. הבנתם דודו. אז נראה לכם כל מיני תוכנות הקלטה וכל מיני דברים כאלה. כן, אתם רואים תמונת מסך של ביטס, אני אוהב ביטס. טוב, לא משנה, נעבור נושא. כן, זהו, זה פרק היכרות שלנו. כן, כאן דימה ודניאל, נתראה בפרק הבא. ביי.